מאוד מרגש. אייל, מילה אישית רק לך. אני מאוד מתרגש לפתוח את המושב הזה. ולומר לך שלהיות תלמיד שלך זאת הייתה ועדיין חוויה מעצבת עבורי. וזו הזדמנות טובה להגיד לך תודה. ובכוונה לא אמרתי תלמיד לשעבר. כבר הרבה מאוד שנים ואני לא מתכוון להפסיק. אז תודה, תודה רבה. ערב טוב. בצאתו לאור של עבר בסערה, מחלוקות על סוגיות היסטוריות בישראל, הוגשה לקורא מפת התמצאות במרחב המורכב של עיצוב תודעת העבר בחברה הישראלית. הספר מסרטט את הזירות השונות בהן מתעצבת תודעת העבר של החברה בישראל, מערכת החינוך, התרבות הפופולרית, המרחב הציבורי, את מוקדי המחלוקת ומרכזי הכובד שסביבם נעשית עבודת עיצוב זו, כמו למשל הוראת השואה, כפי שתרחיב מיד בהמשך דוקטור מלי אייזנברג, שתעמיק במקומה של השואה בחברה רב תרבותית, ואת הכוחות הלוקחים בכך חלק, הקנון ושומריו אל מול תוקפיו מכאן ומכאן, תוך התנגשות וויכוחים מתמידים. זאת ועוד, הספר חושף ומנתח את המגמות המרכזיות שעיצבו את תודעת העבר בישראל לאורך השנים שמהקמת המדינה ועד ימינו. רוצה לומר, לא שדה של עיצוב תודעת עבר שהוא קפוא וסטטי, אלא אחד שהוא דינמי, חי, בעצמו חלק מההיסטוריה. בנוסף, עבר בסערה מכניס את התהליכים, האירועים והמגמות בישראל להקשר גלובלי רחב ולזרמים עמוקים וחזקים, חזקים יותר המעצבים את החינוך ההיסטורי ברחבי העולם, ובתוך כך גם את זה שכאן. זרעים שנזרעו בהיסטוריות שפרסם עם פרופסור אסתר יוגב ב-2002, נובטים בעבר בסערה וממשיכים להתפתח במאמר פרי עטו של אייל באסופה בנושא חינוך היסטורי, שתראה אור בקרוב, מאמר שבו הוא חושף ומאפיין חמש מגמות גדולות המשפיעות על דמותו של החינוך ההיסטורי בימינו ועל מקומו של מקצוע ההיסטוריה בכלל. אלה המגמות, אני מציין אותן רק בכותרות ממש. שינויים דיציפלינריים, לצידם שינויים בתפיסה של לימוד, למידה משמעותית וחינוך ראוי, תמורות דמוגרפיות, חברתיות וכלכליות, תמורות פוליטיות, לאומיות ובינלאומיות, ושינויים אידיאולוגיים תרבותיים. עוד על ההיבט האוניברסלי בכתיבתו של אייל ועל הרלוונטיות של הגישה שלו בדבריה של דוקטור ורה קפלן כאמור מיד. ההקשר המקומי וזה הגלובלי, התמורות בארץ לאורך השנים ובעולם מאפשרים הבנה עמוקה של אופיו של החינוך ההיסטורי בישראל היום. ואם לסכם במשפט אחד, הספר מציג הסבר משכנע לכך שכיום בישראל נרטיב קנוני שחוק המותקף ממספר כיוונים ולא ברור אם ואיך יעמוד בפני זרם ההיסטוריה. מקצוע ההיסטוריה בכלל, כך בספר, במשבר והמחנכים ההיסטוריים מצויים במבוכה. אבל, הגם שהספר מציג תמונה עכשווית של קנון חבות ומקצוע בסכנה, הוא אינו מותיר את הקורא ללא אופק. ואופק זה מילה שעלתה כאן, לדעתי, לא סתם לאורך כל הערב. בה בעת הוא אינו מניח על סמך העבר וההווה כיצד יראה האופק הזה. להפך, הגם שהמגמות שמסרטט הספר מצביעות על אפשרות שההיסטוריה, בוודאי כמקצוע בית ספרי, תיעלם או לחלופין תהפוך לדוגמה קפואה, האופק שאותו הוא מציב ושאליו הוא מתחיל לסלול את הדרך הוא כזה של התחדשות ורענון וצמיחה של נרטיב או נרטיבים חדשים מתוך הישן. בכך אומר הספר, יימצא מקום להיסטוריה גם בעולם של מחר. אמנם, היסטוריונים נרתעים, בדרך כלל, מניסיונות לאפיין את העתיד. ספר היסטוריה על החינוך ההיסטורי בישראל ודאי היה מסיים את הנרטיב כמה עשורים לפני כתיבתו של המחקר עצמו, ובוודאי שלא היה מנסה להציב את השאלה, אז מה הלאה? מה מכאן? אבל עבר בסערה כן עושה זאת ושואל, עבר בסערה לאן? בשלב זה הספר מביא לקדמת הבמה את איש החינוך שבאייל, את היותו לא רק היסטוריון אלא גם איש חינוך היסטורי, ואם יורשה לי, ברוח הגותו ומחקריו, ציין את זה קודם, הגישה שלו לניבור, איש חינוך פרוגרסיבי, חינוך אוטופי ואנטי, חינוך אופטימי ואנטי אוטופי, חינוך של תיקון מתוך תפיסה, רגשים, חינוך אופטימי, עוד מילה שעלתה פה, אבל גם אנטי-אוטופי, חינוך של תיקון מתוך תפיסה של בעלות ואחריות על הקיים שתמיד
ידרוש תיקון. משום שאם היסטוריונים נרתעים או נמנעים מהשאלה לאן, אנשי חינוך מחויבים לה והיא מהמנוע שמניע את עבודתם. שכן השאלה לאן, קודם כל, מצביעה על כך שיש לאן, שלא נגמר, שאפשר שיהיה אחרת, טוב יותר. לאן היא שאלה אופטימית ואופטימיות ניצבת בבסיס החינוך. יתרה מכך, השאלה לאן היא גם אמירה. עד כאן, אני יודע, עד כאן ציירתי את תמונת העבר, עד כאן אולי אני הצבתי את העולם בשבילך, אבל מכאן אנחנו הולכים יחד, מכאן ועלה יהיה גם בדמותך, התלמיד. יש לך החופש, הבעלות והאחריות על מה שיהיה. וזו מטרה חינוכית נעלה יותר מטיפוח של תלמיד שחש כך ופועל מתוך תודעה שכזאת. ואומנם, האהבה והדאגה למקצוע שאייל מעיד עליהן בפתח הספר נוכחות לכל אורכו ובעיקר בחלק הזה של שרטוט האופק. ואם כן, אולי נכון יותר לומר שעבר בסערה מציב בפנינו לא אופק, אלא אופקים, אפשרויות, עתידים טובים יותר. עתידים התלויים בנו. בכך האופק והדרך המוצגים בו הופכים להזמנה, להפשיל שרבולים, לסרטט מחרים ולסלול דרכים עליהם על ידי צמצום הפער בין הרצוי למצוי, כפי שתציג בפנינו דוקטור אורנה קצתר, על ידי חזרה לתעודות ההיסטוריות אולי, כפי שתציג גברת עדי בן דוד חולטה, אולי על ידי הבחנה טובה יותר והפרדה חדה יותר בין זיכרון לבין היסטוריה, כפי שיציג פרופסור מוטי גולני. אייל הציב בפנינו סוף פתוח ועתיד אפשרי. טוב יותר עבור החינוך ההיסטורי, ואני שמח מאוד לפתוח את המושב הזה עם מחנכים ומחנכות היסטוריים המבקשים לעמוד על אופק זה ועל מגוון אופקים אחרים. לקחו בחשבון שללכת איתם זאת עבודה מאוד מאוד קשה. וכך נעשה את זה, אנחנו בשונה קצת מהמושב הקודם, כל דובר ודוברת יקבלו כמה דקות להציג את הדברים, ולאחר מכן נקיים איזשהו רב שיח, וכן בדומה למושב הקודם אנחנו נשמח לשמוע גם אתכם. אז אני מאוד מתכבד להזמין את הדוברת הראשונה שלנו, עדי בן דוד חולטה. עדי מורה להיסטוריה כ-15 שנה, מחנכת ובשלוש השנים האחרונות רכזת מסלול מחוננים בתיכון על שם אילן רמון בהוד השרון. היא בוגרת תואר ראשון במשפטים ומוסמכת לעריכת דין, בוגרת תוכנית הסבת אקדמיים להוראה מסמינר הקיבוצים ובוגרת תואר שני בהיסטוריה באוניברסיטת תל אביב. מוקד העיסוק של עדי הוא קידום החינוך ההיסטורי ופיתוח יכולות של החשיבה הביקורתית של תלמידים, ולשם כך עדי מלמדת היסטוריה בתוכניות המתקדמות של משרד החינוך המבוססות על חקר וחשיבה מסדר גבוה ומשלבת תכנים אקדמיים בהוראה. ועדי תדבר איתנו על ההחזרה של הטקסטים למרכז לימוד ההיסטוריה. תודה. היי, ערב טוב. טוב, אז חברה אמרה לי שאני הולכת לדבר על נושא מאוד לא סקסי, אבל אני אמרתי לה שאני הולכת לדבר על אהבה. זה גם מה שאני אומרת לכם. אני גם אתחבר למי שהיה פה במושב הקודם, מאוד, לשאלה שדוקטור שטרנהל העלתה כאן, מה יהיה על הספרים? אבל אני אתחיל בסיפור. אוקיי. אז אני מניחה שכל מי שמכיר היסטוריה אמריקאית מכיר את הסיפור הזה. חודשים אחדים לפני הכרזת העצמאות של ארצות הברית, כשג'ון אדמס, שיהיה הנשיא השני של ארצות הברית, יושב בפילדלפיה עם חברים שלו ושוקד על ניהול המערכה מול בריטניה, הם התלבטו אם זה הרגע הנכון להכריז על עצמאות. אשתו, אביגייל, כתבה לו מבוסטון את הדברים הבאים. בקוד החוקים החדש, שאני מניחה כי יהיה עליכם להכין, משאלתי היא שלא תשכחו את הגברות, וכי תהיו נדיבים ואוהדים כלפיהן יותר משהיו אבותיכם. אל תמסרו בידי הבעלים כוח בלתי מוגבל. זכרו, כי אילו יכלו, היו כל הגברים רודנים. אם לא ינתנו לגברות טיפול ותשומת לב מיוחדים, אנו נחושות בדעתנו לעורר מרד, ולא נראה את עצמנו כבולות על ידי חוקים שבהם לא יהיו לנו דעה או ייצוג.
ציטוטים מתוך גוטפלד, אישה אינטליגנטית, חזקה מאוד, כותבת לבעלה, וכמובן ג'ון אדמס לא נשאר חייו, הוא עונה לה באפריל. באשר לקוד החוקים יוצא הדופן שלך, איני יכול אלא לצחוק. נאמר לנו כי מאבקנו רופף את מוסרות השלטון בכל מקום, כי ילדים ושוליות חדלו לציית, כי בבתי ספר ובמכללות גברה הציסה, כי אינדיאנים עלבו באפוטרופסים שלהם, וכושים החלו מתחצפים לאדוניהם, אך מכתבך הוא הרמז הראשון ששבט אחר, עצום וחזק מכל השאר, החל החוש התמרמרות. גם היא עונה לו. כמובן, בעוד אתם מכריזים על שלום ורצון טוב לגברים ומשחררים את כל האומות, אתם מתעקשים להחזיר בכוח שליטה בלתי מוגבל על נשותיכם. אך עליכם לזכור כי כוח שחירותי עלול בהחלט להישבר, ועל אף כל חוקיכם וכלליכם החכמים יש בכוחנו לא רק לשחרר את עצמנו, אלא גם להכניע את אדוננו ולהשליך ללא אלימות את סמכותם הטבעית והחוקית כאחד לרגלנו. לטקסט הזה אני נחשפתי לראשונה אי שם לפני פלוס מינוס 20 שנה. פרופסור נווה הקריא לנו את חילופי המכתבים, ואני זוכרת כמו אתמול עד כמה נדהמתי מהתעוזה של גברת אדמס, והתדהמה הזאת משוחזרת בכל פעם מחדש בכיתה שלי כשהתלמידות שלי מבינות את המשמעות שלו. לנו העוסקים בהיסטוריה, הקריאה של חליפת מכתבים כאלה נראית כמעט מובנת מאליה, שלא לומר תענוג צרוף. כדי שהתלמידים שלי בכיתה י' א' יוכלו לקרוא טקסט כזה ולהבין אותו, הם נדרשים לעשות בעצם פחות או יותר מה שאנחנו עושים כדי להבין אותו. הם נדרשים להכיר את ההקשר ההיסטורי בו נכתבו הדברים, את הנפשות הפעולות, את הרובד הגלוי והסמוי של המסרים, ולא פחות חשוב מכל אלה, חשוב שהם יבינו את הרלוונטיות של המכתבים האלה לא רק למציאות שבה הם נכתבו, אלא למציאות חייהם. זה מה שאני מנסה לעשות איתם בשיעורים שלי, ועל זה באתי לדבר כאן. אבל לפני זה עוד שתי מילים על ההיסטוריה הפרטית שלי ברשותכם. אני זכיתי להכיר את אייל בשני הכובעים המשמעותיים שחבש, שהוא חובש, מרצה וחוקר של ההיסטוריה האמריקאית וחוקר של החינוך ההיסטורי. זה התחיל בפקולטה למשפטים, שם אני התחלתי את הדרך שלי. לקחתי קורס בחירה על החוקה האמריקאית והתאהבתי. זה המשיך בסמינר הקיבוצים בהסבה להוראת היסטוריה, ושם אייל ואסתר יוגב היו עבורי אורים ותומים, ואני יכולה להגיד לכם שאת מה שספגתי שם מהם אני נוסעת עמי אל הכיתה בכל בוקר עד היום. אחר כך בגילמן בתואר השני, בהמשך נפגשנו כשהכנסתי את פרופסור נווה וגם את פרופסור אשר ססר, זוכר אייל? ללמד קורס מקוון אצלי בכיתה, האינטרנט פה משהו זריז במיוחד, ואז הם שאתם רואים כאן הם כבר התאהבו לגמרי באייל, וזה סיפור להרצאה אחרת אני חייבת לציין, ועד ימי המכון לחינוך היסטורי. ואני מודה, עד היום יש לי אין ספור שיעורים שמבוססים על מאמרים והרצאות של אייל לאורך השנים, אבל האמת היא שהם בעיקר מבוססים על האהבה ועל התשוקה הגדולה להוראת המקצוע. אני חושבת שכל מי שיושב פה יזדהה איתי כשאני אומר שכסטודנטית פשוט הלכתי שבי אחרי הסיפורים שאייל סיפר באולם. אייל שלח אותנו לקרוא איזשהו טקסט, את המייפלאואר, את הפדרליסט, או בקורסים על תרבות המערב, את הובסבאום, את קפקא. כמורות וכמורים יש לי תחושה שאנחנו נזהרים היום על הילדים מסיבה לא ברורה. ודווקא את העונג הגדול ביותר שבלימודי היסטוריה, את הטקסטים עצמם, אנחנו משאירים מחוץ לכיתה. אנחנו נשארים הרבה פעמים עם ספרי לימוד מעובדים, עם מקטעים קצרים, לעתים שורות ספורות מתוך מקורות ומידע לעוס ומתומצת. לעתים הוא מאבד מיופיו ומהקשרו תוך כדי הניסיון לפשט אותו. אגב, מי שרוצה להעמיק ברעיונות האלה, אני שואבת אותם בין היתר מספר מרתק שכתב דוקטור יפתח גולדמן, שנקרא להמשיך את השיחה, שעוסק בחינוך הומניסטי. כדי להחזיר את התשוקה למקצוע, אני מאמינה, צריך להחזיר את הסיפורים, את המקורות, את הטקסטים הגדולים אל תוך הכיתה וללמד את הילדים לקרוא, ללא פשרות. וכן, אני באתי לומר לכם שאני מאמינה שאנחנו צריכים להאהיב, אם אפשר לדבר במילה הזאת ולומר אותה,
להאהיב מחדש את הקריאה על התלמידות והתלמידים שלנו. על הבסיס הזה יהיה טעם בלימוד של אסטרטגיות הוראה מסדר חשיבה גבוה, אבל הבסיס הוא להשיב את הטקסט עצמו למרכז הבמה ולגרום לתלמידים שלנו להתאהב בסיפור עצמו, בדיוק כמו שאנחנו התאהבנו בו מלכתחילה. זאת לא דרך קלה, לפעמים זאת אפילו דרך חתחתים, אבל זאת הדרך שאני מאמינה בה. אני רוצה להראות לכם כמה דוגמאות, בתוכם גם מאמרים, לא רק טקסטים ראשוניים, שאני קוראת הרבה פעמים בהרחבה יתרה בתוך הכיתות שלי. אז למשל, אני לא אעבור כאן על כל הדוגמאות, אתם יכולים לקרוא בעצמכם, אבל למשל, תודה רבה. אז למשל, יותר טוב? אוקיי. אז למשל, את חוקת ארצות הברית, אני מכניסה בשלמותה לכיתה, וקוראת אותה, מתחילתה ועד סופה. זה נכון, זה יכול לבוא על חשבון דברים אחרים. אני מאמינה שהעוצמה של הנושא הזה תמון בטקסט הזה. אני גם מאמינה שאני מצליחה להדביק בהתלהבות הזאת לא מעט תלמידים. זה אף פעם לא כולם דרך אגב, עוד מעט אני אגיע לזה. למשל, כשאנחנו מדברים ציונות, אז כן, אני מאמינה באיכות של היצירה של מדינת היהודים, אז אני אשתדל אחורה, ואז שומעים יותר טוב? סליחה, כאילו אז אני לא, כאילו נובחת עליכם כזה? אוקיי, סליחה. אני כן מאמינה שלקרוא את היצירה של הרצל את מדינת היהודים בשלמותה, יש לטקסט הזה איזושהי איכות שכשקוראים מקטע או שניים ממנו הוא פשוט מסורס. ואני אתן דוגמה נוספת שהיא אולי אחת המשמעותיות ביותר שאני עושה בתקופה האחרונה. התלמידים שלי קוראים את כל האדם מחפש משמעות של ויקטור פרנקל. מתחילתו ועד סופו, האמת היא, אני רק לא זה, הם לא קוראים את החלק הפסיכולוגיסטי בסוף. את זה אני נותנת כרשות. ותלמידים מדווחים שזה נכון שבפעם הראשונה שקוראים את כל הטקסט, זה לא קל, בוודאי שזה לא קל, אבל הם חווים את אותו מפגש משמעותי. לפעמים בפעם השנייה שהם קוראים אותו, ואגב, הם ניגשים לטקסט לפעמים בפעם השנייה מרצונם, כי הם פשוט מבינים שיש שם משהו. לא, רגע, זה עוד מעט. אני לא מציינת כאן דרך אגב עבודה עם טקסטרים שטריוויאלי שאנחנו נעבוד איתם בכיתה, אייל ציין אותם בהרצאה שלו, עיתונות היסטורית, פרוטוקולים וכן הלאה, זה ברור. ואגב, לא תמיד אנחנו צריכים להביא אותם, הרבה פעמים אני שולחת את התלמידים למצוא את הטקסטים האלה בעצמם. אני רוצה כן להדגיש שאנחנו, המורות והמורים, אנחנו המתווכים בין התלמידים לבין הטקסטים, אנחנו צריכים לייצר את השידוך הזה, וזאת עבודה מהותית. ולמה? כי אנחנו מכירים את התלמידות והתלמידים שלנו הכי טוב. אנחנו מכירים את הכיתות, אנחנו יודעים מי הם, אנחנו יודעים מה מתאים להם, מה ידבר אליהם, ובשביל שזה יקרה, אני רוצה לומר שהמורות והמורים עצמם צריכים להכיר את הטקסטים, וצריכים לדעת איך ללמד אותם. וזה מצריך הכשרה מעולה של המורים, לא רק בשלב של האקדמיה. זה מצריך הכשרה מעולה של המורים לכל אורך שנות ההוראה שלהם, בהשתלמויות. ועוד מילה, אני לא מתעממת, אני מגיעה מתוך הכיתה. רוב התלמידים לא קמים בבוקר מאושרים מזה שיש להם שיעור היסטוריה, באמת שלא. בתוך הכיתה יושבות תלמידות שכל מה שמעסיק אותם זה העובדה שהמזגן על 17 מעלות הן קופאות מקור. תלמידים שעייפים מאתמול בלילה, כי הם למדו למתמטיקה, ברור, כן, לא ממשהו אחר. הם אדישים, הם תמיד רעבים, הם בדיוק נפרדו מהחבר שלהם, הם בדיוק צריכים לקבל טלפון מהצבא, ואני עוד לא אמרתי אף מילה על העולם הדיגיטלי ועל השפעות הקורונה ועל כל אלה שמשפיעים על על מערכת היחסים בין המורה, התלמיד או התלמידה והטקסט. העדינות והסבלנות שנדרשות כדי להתחבר אל טקסט משמעותי, לעתים מאוד ארוך, ולצלול לתוכה מתוך סקרנות אמיתית, היא מלאכה מאוד מאוד מורכבת. אחד הפתיונות שאני משתמשת בהם, הנה זה עכשיו, הוא הקולנוע. וגם הקולנוע הוא סוג של טקסט. ברור לי שחובה עליי, וזה גם משהו שאני עושה, ללמד אותם להתבונן בסרטים שלפעמים מתיימרים להיות סרטים היסטוריים, בעין מאוד מאוד ביקורתית, זה מלאכה בפני עצמה. אבל לא רגע, סליחה, הלכתי אחורה, אני צריכה ללכת קדימה, רגע.
אוקיי? אז למשל, סרט כמו 12 שנים של עבדות, ישמש בשבילי הרבה פעמים פיתיון כדי להגיע לביוגרפיה של סולומון נורת'אפ, שעליו מבוסס הסרט. או למשל, כשאני אקרין להם חלקים מתוך שובו של מרטין גר, ישמש אותי כפיתיון כדי להגיע לתוך הטקסט של קרלו גינסבורג כדי לדבר על הנושא של מיקרו-היסטוריה. או למשל, אפילוג של בן גוריון, שהוא טקסט בפני עצמו, כן, הוא טקסט היסטורי בפני עצמו, ישמש אותי כדי להגיע לטקסטים אחרים של בן גוריון שהרבה יותר קשים לעיכול, ואגב, הם מרותקים מהסרט של בן גוריון, כי הוא באמת מאסטרפיס. אז, וזה רק, זה רק דוגמאות. אני עוד מעט מסיימת, מבטיחה. אז לכאורה, מה שמאפשר החופש האקדמי למרצה, מורה לא יכולה לעשות בכיתה. כי מלבד תוכנית לימודים, יש למורה גם כיתות גדולות, יש לה בחינות בגרות, יש לה תכתיבי הנהלה. אבל אני רוצה להגיד שבשנים האחרונות המציאות שונה מאוד. אורנה, המפמרית שיושבת כאן, אני רוצה להגיד את זה בכוונה ובהדגש, מעודדת מאוד את המורות והמורים ללמד בתוכניות לימוד מגוונות. יש, קוראים להם בכל מיני שמות מאוד יצירתיים, סחלב, תמר, יהלום, אבל גם בתוכניות הלימוד הרגילות יש עידוד מאוד גדול של המורים ללמד באופן מגוון ועשיר ומעמיק ולעודד חשיבה וחקר מקורות ולפרש את המקורות. וההדגשה היא בפירוש על חינוך לחשיבה ולא רק חינוך לעיצוב של זהות. אני אומרת לכם באחריות, בתור מי שהייתה תלמידה במערכת הזאת והיום מורה, ומורה כבר 15 שנה ולכן חוותה כבר איזה מייליג' בתוך הדבר הזה, שרק מי שהיה בתוך כיתות הלימוד בשנים האחרונות מבין את עוצמת השינוי בעיצוב התפקיד של המורה להיסטוריה, לא כמנגיש ידע או לא רק כמנגיש ידע, אלא כמכונן דיאלוג בין התלמידים לבין הטקסטים. דיברנו הרבה על העניין הזה של עולם שהוא עתיר, עתיר ידע. בעולם כזה התלמידים לא באמת זקוקים לנו לכאורה כדי לקבל את האינפורמציה. על כל אירוע היסטורי הם יפתחו ויעשו גוגל, כי אני אשלח אותם למשל לויקיפדיה. אני לא מחרימה ויקיפדיות, אבל אנחנו ניקח אותם בערבון מוגבל. אבל התפקיד שלי הוא קריטי ביצירה, וזה אני מאמין שלי, וממש עוד דקה אני מסיימת. התפקיד שלי הוא קריטי ביצירת המפגש המשמעותי של התלמידים שלי עם האחר ההיסטורי שמזמן לו טקסט איכותי. ובשביל שכל זה יקרה, אני חושבת שצריך בראש ובראשונה להשקיע במורות ובמורים עצמם, להעמיק את ההכשרה שלהם בכל שנותיהם במערכת. הם צריכים, התלמידים צריכים לקבל מורות ומורים שיש להם תשוקה לדבר, שיש להם גם את הכלים ללמד את מה שהם אוהבים, שהמורים האלה ייכנסו לכיתה, סליחה רגע, התלמידות והתלמידים יקבלו את המורות והמורים שלהם שקיבלו בעצמם מספיק דעת וגם את הכלים ללמד את מה שהם אוהבים ללמד, כדי שהם ייכנסו עם אותה תשוקה ולעת לכיתה שאיתה נכנסו המורים שאנחנו בעצמנו אהבנו ושאותה אנחנו, אותם אנחנו זוכרים. תודה. להציג אותך, צריך. אמרנו, יש פרוצדורות. נעלי. עדי, תודה רבה על הדברים האלה, ודוברת הבאה שלנו תהיה דוקטור אורנה כץ אתר, מנהלת תחום מדעת היסטוריה במזכירות הפדגוגית משרד החינוך, אחראית על הוראת ההיסטוריה במערכת החינוך בכיתות ו' עד י"ב, כל הוראת ההיסטוריה בבתי הספר. כותרת עבודת הדוקטורט שלה, שאותו היא סיימה בהצטיינות, משבר יוני 1967, יחסי ישראל ארצות הברית במשבר, ואורנה תדבר על הוראת ההיסטוריה בבתי הספר, בין תיאוריה למציאות. ערב טוב לכולם,
ואני אעשה לכם קצת לא נעים. כי אני מומחית לעשות את זה למורים ולתלמידים, אז בואו נעשה לכם קצת לא נעים. בחרתי בנושא הזה, ואנחנו תכף נראה כל מיני תיאוריות שמתרוצצות וקיימות והן בועטות, והן נמצאות באקדמיה, והן נמצאות במכללות להכשרת מורים, והן נמצאות גם במשרד החינוך, והן נמצאות בקרב מנהלים וגם בתקשורת. בואו נראה רגע אחד איפה התיאוריה ואיפה מה שקורה בשטח. כדי להעביר אני צריכה לעשות ככה, לא קורה כלום, ואני עושה ככה, אז כן קורה. אוקיי, בחינות הבגרות. שמעתם את זה בטח, אבי אבות הטומאה. מה זאת אומרת? כל הרוע של מערכת החינוך מתנקז לבחינות הבגרות. אם אנחנו רק נבטל את בחינות הבגרות, הילדים יפזזו בדרך לבית הספר. כולם ילמדו בהנאה, כי מה עושות בחינות הבגרות? הן כמובן מונעות מהמורים לפרוע, והן מסניעות את הלימודים וכו' וכו'. זה לא לגמרי לא נכון, אוקיי? בואו נדייק. אבל בחינות הבגרות בהיסטוריה, וזה הוזכר כאן קודם על ידי עדי, אבל לא רק, גם פרופסור נווה הזכיר את זה, בחינות הבגרות בהיסטוריה עברו שינוי מהותי מאוד בשנים האחרונות, ועוד לא סיימנו, אני אדבר על זה בסוף. וצריך לזכור שכשמדברים על לבטל את בחינות הבגרות, ומדברים על זה עכשיו, מדברים על לבטל את בחינות הבגרות בהיסטוריה, בספרות, באזרחות ובתנ"ך. לא במתמטיקה, לא. לא באנגלית, לא במדעים. כשמדובר על המורחב, מדובר שהמורחב של היסטוריה או ספרות או אזרחות ותנ"ך יהיה פנימי, ציון פנימי שהמורה נותן. אבל הציון הראשון יהיה כמובן חייבים לבחור פיזיקה או מה שלא יהיה. אם היו מבטלים לחלוטין את בחינות הבגרות, היינו הולכים על המהלך הזה, אוקיי, יש לנו כלים, יש לנו איך להתמודד עם זה. אבל ברגע שמדובר רק במקצועות מסוימים, יש לזה מחירים, מחירים כבדים מאוד, ואני אדבר עליהם עוד מעט, אנחנו כבר רואים אותם בשטח. אופה, זה הלך אחורה. עבודות, עבודות הן הפתרון. אוקיי? במקצועות ההומניסטיקה זה הפתרון, תלמידים יכתבו עבודות, הם יחקרו, הם יהיו לומד עצמאי, הם יפנימו את הלמידה, הם ירכשו מיומנויות, הכל נכון. אבל, מסתבר שיש לנו כבר ניסיון עם הדבר הזה, כבר ב-2014 יצאה לדרך רפורמה שנקראה רפורמת הלמידה המשמעותית, 30% מתוך הציון צריך להינתן על בסיס עבודות וכו'. ואז ראינו תופעות מעניינות. למשל, בעיר גדולה מאוד במרכז הארץ, שלא אגיד את שמה, בפורום ההורים, הם פרסמו שהם מחפשים מורה להיסטוריה שיכתוב עבודות או יענה עליו. יש דבר כזה שנקרא בחינת בית, בחינת אמון. אז הם מחפשים מורה, כתבו את זה, שיפתור, הם ישלמו יפה. לא בחינם, לא מנצלים מורים להיסטוריה. בית ספר אחר, בית ספר חזק בצפון הארץ, הפסיק את הבחינת בית שכללה עבודות, כי הסתבר שזה דווקא נתן פרנסה ללא מעט מורים להיסטוריה, אבל לא של בית הספר הזה. אופסי. אנשים שעושים, אתם באוניברסיטה, אתם יודעים שצריך להתמודד עם העתקות של עבודות, הם לא המציאו את זה בתיכון. אז כמובן זה פער בין אלה שיכולים ואלה שלא יכולים לשלם. בין תחומיות היא צו השעה, זה היום המוטו, המודל שמדברים עליו. עכשיו תראו, רב תחומיות ובין תחומיות זה דבר טוב לטעמי, לטעמנו. יש מאחוריי צוות מדהים של מדריכים. כי באמת, כך בנויים החיים האמיתיים, יש לך שאלה פוריה, אתה תוקף אותה מכמה נושאים, אתה מרחיב אופקים, הכל נכון. אבל איך עושים את זה? תוכנית תמר לחטיבות הביניים פורסמה בסביבות מאי שנה שעברה, כן, לקראת סוף תשפ"ה, מתי? גפן. סליחה, גפן. סליחה, עשיתי מזה תמר. לא, כן, בסדר. טוב שזה לא אפרסם. פורסמה בסביבות מאי שנה שעברה, ותוך שבועיים הוצפנו בפניות נואשות של מורים, תעזרו לנו. מנהלים קראו לנו ואמרו לנו,
עד 20 ביוני, כשאתם יוצאים לחופשה הגדולה, לחופש הגדול, מה שנקרא, אתם מגישים תוכנית לבין תחומיות. היסטוריה, ספרות, היסטוריה, תנ"ך, אזרחות, ספרות ותרבות ישראל, ביחד. תוך שבועיים. תעזרו לנו. מה אנחנו אמורים לעשות? וכשאנחנו אומרים, חבר'ה, זה לא רציני, לא עושים ככה, לא יושבים ככה, לא, עוד קודם תבחרו רעיונות גדולים, קודם תראו את ההשקה, תכירו את התוכניות שלך, אבל המנהל לוחץ. ואנחנו בלחץ, מה אנחנו יכולים לעשות? מה, אני אגיד לו, לא, אני לא עושה את זה? וזה מחייב הכשרה, וזה מחייב הכשרה במוסדות ההכשרה של המורים. יש מוסדות שעושים את זה, בקרם עושים את זה מאוד יפה בירושלים. אבל לא כולם מוכשרים לזה, ובוודאי לא המורים הוותיקים שנמצאים במערכת. בואו נשאיר למנהלים את ההחלטות החשובות. בעקבות הקורונה זו בכלל הפכה להיות איזושהי תפיסה מקובלת. הם יודעים הכל. אגב, הם מכירים באמת את האוכלוסייה שלהם יותר טוב מאיתנו. נכון. ראיתם פה את עדי. היא מכירה את התלמידים שלה, היא יודעת מה היא רוצה לעשות איתם, היא יודעת מה מתאים להם. גם אני הייתי מורה בתיכון 21 שנה, אני הכרתי את הילדים שלי הכי טוב. זה נכון. ואין ספק שמורה שמלמד את מה שהוא אוהב, הוא מלמד הכי טוב. זה נכון. ומורה שמכין את התוכנית שלו, ילמד אותה הכי טוב. זה נכון. ותלמיד שלו, שבוחר מה ללמוד, גם הוא ילמד את זה. הכל נכון. אבל, ברגע שהסתבר, וזה קורה כבר בשנתיים האחרונות בעקבות הקורונה, שלא מגישים לבחינות בגרות, תלמיד לא חייב לגשת בשנתיים האחרונות גם להיסטוריה, גם לאזרחות, גם לספרות וגם לתנ"ך. הוא חייב אנגלית, חייב מתמטיקה, זה מקצועות הכל, הוא חייב. אבל לא במקצועות שלנו, הוא בוחר אחד מתוכם. אגב, הרוב בחרו היסטוריה, אבל בסדר. לא אמרתי כלום. אבל הוא בוחר אחד מתוכם, מה קורה למקצועות שנבחרו להיות פנימיים. עמד מולי מנהל בית ספר, בחור רציני ומרשים ביותר, ואמר, אצלי בבית הספר בחרתי היסטוריה. אמרתי לכם, מרשים ורציני, כן? בחרתי היסטוריה. אבל הוספתי לשעות להיסטוריה על חשבון ספרות ואזרחות ותנ"ך. ואם אני אחליט יום אחד שהבחינה החיצונית שהילדים יעשו תהיה בספרות, אני אוריד מהיסטוריה ואתן לספרות. ועכשיו זה כבר שנה שנייה שזה כך, בגלל הקורונה, עומסים, באמת, הלחצים על התלמידים הם אמיתיים. בוא, אני לא שוללת את הדבר הזה, פה צריך היה למצוא איזשהו פתרון באמת מיידי, אבל אנחנו יודעים שבבתי הספר שבהם לא הייתה בגרות חיצונית, לא היה משהו שצריך להספיק אליו. המנהלים אמרו, אתם לא צריכים כל כך הרבה שעות. אנחנו נבחנים בחיצוני. אז תלמד פרק פחות. ובחטיבות הביניים שהולכים היום על הכיוון הזה, כן, של הגפן, שזה הומניסטיקה, אז יש לנו מורים להומניסטיקה, מורה להיסטוריה מוצא את עצמו פתאום שהוא צריך ללמד ספרות ותנ"ך. הוא לא יודע, אז הוא אומר לו, תעשה משהו. עכשיו, אם הוא מורה להיסטוריה והוא עושה משהו, זה לא נעים לי מבחינה מקצועית ואתית, אבל אם הוא מורה לתנ"ך, אומרים לו, תלמד היסטוריה, מה הבעיה? תיקח ספר, תעמוד, תקריא להם. מה הסיפור? אז הוא לא מלמד היסטוריה. והוא לא יודע ללמד היסטוריה, והילדים לא יאהבו היסטוריה. הוא לא מבין מה זה בכלל. ואנחנו רואים את התוצאה כבר בשטח, בצמצום של שעות, בצמצום דרסטי. כי נאמר למנהלים, תלכו על הכיוון הזה של הלימודי הומניסטיקה ותעשו איגום שעות. איזה יופי. למה לתת שש שעות בסך הכל, כן? כל החטיבת הביניים, שש שעות, שתיים, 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 או ארבע ושתיים, זה הכל. שש שעות היסטוריה ושש שעות ספרות ושש שעות. בואו נעשה חיסכון, חיסכון הוא צו השעה. ניתן לכולם ביחד 12, ננסה ככה, שלושה מקצועות, ארבעה מקצועות, וזה מה שקורה היום בשטח. זה מה שקורה היום בשטח. אז מה כן? אנחנו חושבים שאסור לבטל איזושהי בקרה חיצונית, תקראו לה בחינת בגרות, תקראו לה מה שאתם רוצים. אסור כי היא שומרת לנו על המקצוע.
בתי ספר שרצו תוכנית מיוחדת כמו עדי, קיבלו תוכנית מיוחדת. נדיר מאוד שמישהו ביקש תוכנית מיוחדת ואנחנו לא אישרנו, וזה קרה, מה שאני זוכרת, בשני מקרים של בתי ספר שהיה ברור לנו משיחות עם המורים שהם לא רוצים, זה המנהלת רוצה. אז מורה שלא רוצה ואומרים לו, בוא תלמד אחרת, זה לא טוב. אז יש לנו הרבה מאוד בתי ספר, יותר מכל המקצועות האחרים, לדעתי זה עומד היום על בסביבות 130 מורים, 130 בתי ספר שמלמדים תוכנית נפרדת, מיוחדת שלהם. והבחינת בגרות הרגילה, לשנות אותה מבפנים, כי בחינה היא מעצבת הוראה. כשאנחנו הכנסנו לתוך בחינות הבגרות את השימוש במקורות חזותיים, זה נכנס בכל בתי הספר. וכשהכנסנו ויש לנו בחינת בגרות שהיא עתירת מדיה, עם אינפוגרפיקה, עם סרטונים, עם כל מה שקשור בזה, זה נכנס בכל בתי הספר שמלמדים ככה, שבחרו ככה. וכשעוד קודמי מיכאל ירון הכניס את קטעי המקור לתוך הבחינות, והייתה התנגדות איומה של המורים, מה אתם חושבים שמגדלים פה היסטוריונים? אני הייתי בתור מורה, שמעתי את הצרכות, והזדעזעתי גם אז. והיום מורים מלמדים בכל הכיתות, בכל הכיתות, לא רק בכיתות התוכניות המיוחדות, עם קטעי מקור, כי הבחינה בנויה על קטעי מקור. הבחינה היא מעצבת הוראה, היא מחייבת לענות על שאלות חשיבה, היא מחייבת לענות, להביא את עמדתך. שאלות שמבקרות את התפיסה של משרד החינוך מופיעות בתוך בחינות הבגרות. משרד החינוך קבע, תן לי את הניסוח המלא, אתה זוכר? שצריך ללמד את נושא של מלחמת העצמאות, כן? קיומית, והאם אתה מסכים עם זה בכלל? זו שאלה בבגרות. ויש לנו את הבחינה של סחלב, שיש לך טקסט ותשאל עליו שאלות, לא מה שאנחנו לימד, תשאל אתה שאלות על הטקסט. ככה זה נראה. אנחנו הולכים על הכיוון הזה והולכים עליו באמת במלוא הכוח, לפני 3 שנים קיבלנו החלטה שאנחנו הולכים לתהליך של שינוי נוסף בבחינת הבגרות, שזה אומר שפרק, שזה פרק השואה, בתוך בחינת הבגרות הוא עם ספרים פתוחים. בשנתיים הכנו את המורים, זה מה שאמרה כאן עדי, מפינו אותם, בדקנו שכל אחד מגיע להשתלמות, נכנסנו להם לתוך בתי הספר, והשנה, שנת תשפב, כך הם נבחנו, 5 מועדים, מי שלא יודע, זה חורף, חורף מאוחר, חורף נבצרים, קיץ, קיץ מאוחר, אתם צוחקים, אני רק בוכה. אוקיי, 5 מועדים, זה כמו 2 שנים עשו את זה, בגלל הקורונה, כי מי היה חולה, שיהיה לו עוד. ועכשיו, שבוע התכנסנו, שבוע שעבר, התכנסנו צוות המדריכים, ולשמחתי אמיתי, ואנחנו קיבלנו החלטה שב-1 בספטמבר של תשפג, כלומר כיתות י' של שנה הבאה, אלה שנכנסות למערכת, בחינת הבגרות שלהם, כולה תהיה עם חומר פתוח. והקרדיט הוא בגדול לפרופסור אייל נווה, שאני זוכרת את הישיבה שהייתה לנו פה בתל אביב, בהתחלה, כשרק נכנסתי, ואמר לי, למה אתם שואלים מה כתוב? תשאלו למה כתוב, תשבו את זה, תנו להם את הטקסט, לא צריך את הללמוד בעל פה. ולזה אנחנו הלכנו, וזה הכיוון, והנה השלב הבא שלנו, ויש לך בהחלט, הנה הפרחים לך בהקשר הזה, באמת עם כל העזרה המקצועית, אנחנו עולים שלב נוסף. שיהיה לנו בהצלחה, תודה. תודה רבה, אורנה. נראה לי שהמקום היחידי שיש חורף בישראל זה בבגרות. אין חורף, אין כאילו, זה לא עונה קיימת. זה חורף מאוחר, חורף נבצרים. לא סתם, יש לנו חורף משולש. אין עונה כזאת. טוב. דובר הבא שלנו, אני מאוד מאוד מתכבד להזמין את פרופסור מוטי גולני.
מוטי גולני הוא ראש המכון לחקר הציונות וישראל על שם חיים ויצמן באוניברסיטת תל אביב. הוא היסטוריון של תקופת המנדט ושל מדינת ישראל, ובין פרסומיו הרבים ורק מהשנים האחרונות. ימים אחרונים, המנדט פינוי ומלחמה, הנציב האחרון, הגנרל סר אלן גורדון קנינגהם, עצמאות ונקבה, שני נרטיבים של 48, Palestine between politics and terror, 1945-1947, וספרו האחרון, האב המייסד, ביוגרפיה מונומנטלית עם יורשה לי, של פרק מרכזי בחייו של חיים ויצמן והיסטוריה גם של המקום הזה. פרופסור גולני ידבר איתנו תחת הכותרת לומדים היסטוריה, היסטוריוגרפיה, זיכרון וחינוך. פרופסור גולני, תודה. ערב טוב. כשרועי פנה אליי והציע שאני אשתתף, תשאיר את הפרחים. לא היססתי לרגע. ראשית, כי אם מותר לי פה, כן, אני אוהב את אייל, אנחנו בקשרים באמת הרבה שנים, ומותר כאן לגלות, אייל, לא אמרתי לך הרבה זמן, אני רואה את עצמי גם במידה כזו או אחרת גם תלמיד שלך, לא רק חבר. אחד התסכולים הגדולים של חוקר ומרצה באוניברסיטה, זו הבעיה שאתה אף פעם לא יודע לאיזה קהל אתה מגיע, כמה אתה משפיע על החברה הישראלית. אני מניח שתסכול דומה חווים גם עמיתינו שעושים עבודה קשה יותר מאיתנו, ואני מתכוון למורים להיסטוריה. כי יותר קשה ללמד היסטוריה בתיכון מאשר ללמד היסטוריה באוניברסיטה. באוניברסיטה נכנס לסמינר, ירצו, יוכלו, לא ירצו, לא יוכלו. הבעיה היא אחרת בתי הספר, כי קיימים סוכנים חזקים מאוד, אחרים, שמתעסקים בעבר. ואנחנו, צריך לומר את זה בכל רם, לא החזקים שבהם. בשנת 2007 היינו, גם אייל וגם אני, בזלצבורג, באיזושהי התכנסות ישראלית-פלסטינית שניסתה ליצור אטלס של שנת 1948. זה לא צלח בגלל האירועים הפוליטיים, אבל אני חברתי אז את דוקטור עדל מנה מבן ליר. בעקבות העבודה שם נוצרו כמה טקסטים והחלטנו להוציא ספר, שוב, היה לו יודע בהשראתו, שבו דיברנו על שני צידי המטבע, עצמאות ונקבה, שני נרטיבים של מלחמת 1948. הסתגרנו באיזה חדר בפריז וכתבנו. זה הייתה חוויה לא קלה. הייתה חוויה לא קלה כיוון שאני הייתי צריך לשבת שעה אחרי שעה ולכתוב את מה שעדל סיפר לי על הנרטיב שלהם. ואגב, הוא היה צריך לשמוע את הנרטיב שאני הצגתי, את הנרטיב הישראלי, הציוני, היה קשה. לא משנה כרגע אם אתה רואה את עצמך ליברל, איש שמאל וכיוצא בזה. וישבנו וחשבנו על מה אנחנו לא מסכימים. והגענו למסקנה שרוב הנושאים בנושא 48, שנינו כהיסטוריונים מקצועיים לא מסכימים עליהם, קשורים במה שנוגע לעתיד. כלומר, כל מה שיש לו השלכה על העתיד לא מוסכם בינינו. לא עתידה של מדינת ישראל, לא עתידם הרצוי של יחסי יהודים ערבים כאן וכיוצא באלה. הגעתי אז למסקנה, ומאז אני עוסק בזה, לא בצורה אינטנסיבית מספיק, אבל אני עוסק בזה, בצורך להגדיר מחדש, שוב ושוב לכולנו עוסקים בהיסטוריה, ולכולנו בעצם, את ההבדל בין היסטוריה לבין זיכרון. כיוון שמה שעדל ואנוכי לא הסכמנו עליו היה בעצם זיכרון. עבר טעון בערכים שהמשימה שלו היא העתיד. אני אסביר. אנחנו עוסקים בהיסטוריה, היסטוריה לפחות באופן פשטני, בלי להיכנס כרגע להיסטוריוסופיה מורכבת מדי, נעה מן העבר אל ההווה. אנחנו עוסקים בהיסטוריה בהקשר לא של זמן החוקר, אלא של זמן המחקר. נכון,
והיה להעיר בעניין הזה, לכל אחד מאיתנו, היסטוריונים מקצועיים, יש גישה, יש סדר יום. אנחנו רחוקים מלהיות אובייקטיביים, להיות אובייקטיביים זה לא מקצועי. אמרו לי בזמנו באוניברסיטה העברית, תהיה אובייקטיבי, תכתוב את ההיסטוריה בגישה הציונית, זה אובייקטיבי. ובכן, אנחנו לא אובייקטיביים, אבל אנחנו אמורים, מקצועית, להיות מודעים להטיות שלנו, כלומר להודות בהם, ולהתמודד איתן, ולהיות לא אובייקטיביים, אלא הוגנים, מקצועיים, לכתוב בהקשר היסטורי. אז זה עושים אנשי מקצוע, וכן, היסטוריה היא בלתי ניתנת לנגיעה, לגישה, בלי ההיסטוריוגרפיה. אנחנו עוסקים באותו מוצר ההיסטוריוגרפיה שתפקידו לקחת אותנו דרך אותה פנטזיה של עולם לא תתממש מנהרת הזמן אל העבר. אנחנו בעצם, כן, הסוס או החמור אם תרצו שלוקח את בני אדם אל העבר. זה התפקיד שלנו. אבל רוב בני האדם, רוב האנשים מסובבים אותנו, אלה שאייל קינה אותם, כן, שלא מעניין אותם, הם מושפעים מסוכני זיכרון אחרים, הרבה יותר חזקים. הרי סוכן הזיכרון העיקרי שלא עוסק בהיסטוריה, אבל הוא נותן לנו מושגים עיקריים על העבר, זה הבית, קודם כל הבית. והבית רוצה שתתחנך בצורה מסוימת, למען עתידך. ואחרי הבית יש כמובן גם מערכות אחרות, מערכות חינוך, פורמליות ולא פורמליות. בישראל יש זיכרון, יש סוכן זיכרון אדיר שנקרא הצבא, וכמובן, וזה עלה פה קודם, התקשורת. והערבוב הוא גדול. ועוד מעט ידברו כאן על השואה ועל זהות. אחד הדוגמאות החזקות מבחינתי, וזה אני אומר מניסיון אישי, בנותיי, של האופן שבו הם חוות את ההיסטוריה, את השואה, סבא וסבתא, זה לא מה שהן לומדות בבית הספר, או מה שאני מנסה ללמד אותם, זה המסע לפולין. שבעיניי, אם מותר לי, הוא אבי אבות הטומאה. כי הוא לא עוסק בהיסטוריה, הוא עוסק בזהות, כל עניינו זה העתיד. וזה בסדר שזה לגיטימי שעניינו העתיד, אבל השאלה, האם אנחנו צריכים ללמוד על עתידנו דרך אושוויץ? זו שאלה שלא אתעסק בה עכשיו. אבל האופן שבו הילדים חווים אותו גובר על המון דברים אחרים, חשובים בעינינו לא פחות. כלומר, מדובר כאן בשני פנומנים שונים. בעוד ההיסטוריה הולכת מן העבר אל ההווה, העבר הולך מן ההווה לעבר. שמחת זקנתו העבר, הוא לא ממש מתעניין בו. הוא לוקח מתוך הקד המופלא הזה שנקרא היסטוריה, את מה שנוח לו, צובע אותו בשחור או בוורוד, ואם הוא לא מוצא את מה שהוא חיפש, הוא ממציא אותו. ואני רוצה לומר שזו פעולה לגיטימית. לגיטימי לבנות זיכרון עם עבר בדוי. לגיטימי לבנות זיכרון עם עבר צבוע בצבע כזה או אחר. בדרך כלל השפה, הנרטיב, העלילה של הזיכרון הזה בנויה מערכים. ערכים זה שם משפחה. איזה ערכים? אפשר להתווכח. ולכן הזיכרון הוא פוליטי והוא חייב להיות פוליטי. ולכן גם, ואני לא נכנס כאן למערכת החינוך, באמת, אבל אם מערכת החינוך תעסוק בזיכרון, היא צריכה לעסוק גם בפוליטי. פוליטי לא במובן המפלגתי כמובן, במובן של דעה באשר למה שראוי שיהיה. ואני חושב שרק אם אנחנו ניתן לגיטימציה לזיכרון הקולקטיבי, למיתוס, ונראה בו את המלט של חומת הזהות שלנו, ונתווכח עליו, ונבין שהוא עושה שימוש בעבר, או אז נוכל ללמד היסטוריה. נוכל ללמד היסטוריה עם מצפון שקט. לא ניכנע לכל מיני טרנדים פוליטיים כאלה ואחרים שמבקשים מאיתנו ללמד היסטוריה כך או אחרת. נכון, אין שום תופעה נקייה.
ואני לא משלה את עצמי שאפשר ללמד זיכרון או מורשת, you name it, ואחר כך ללכת ללמוד היסטוריה באופן בלתי מוטה לחלוטין. אי אפשר. אבל עצם ההצפה של הדברים תאפשר לנו, לנו אני מתכוון להיסטוריונים ולמורים להיסטוריה, כן? והדוגמאות שנתת כאן הן מאוד יפות בעיניי, כן? הדרך איך ללמד היסטוריה, זה יאפשר לימוד מרתק יותר, רגוע יותר, ובסופו של דבר גם היסטורי יותר. כלומר, אני מסכם, צריך לעשות את המצוי לרצוי, כי בעצם בפועל רוב האנשים שמסתובבים סביבנו חושבים זיכרון, לא היסטוריה. תודה. תודה רבה, פרופסור גולני. אני חושב שאחד הדברים שהולכים וקורים כאן בפאנל זה שהעלילה הולכת ומסתבכת והמציאות הופכת להיות יותר ויותר מורכבת. ואם לשים רגע עוד מונח או מושג שדרכו אייל, אני חושב, גם חושב, אבל בוודאי מתווך הלאה רעיונות, זה מושג המחלוקות שמאפשרות בתחום ההיסטוריה הבנה של ריבוי נקודות מבט והבנה של המורכבות ההיסטורית והיכולת רגע לפתח יכולת הקשבה לאדם אחר, להשוות מקורות, and you name it. אני חושב שהמחלוקות או המורכבות הולכת ונחשפת, מתגלה, באה לידי ביטוי גם כאן, ורק להזכיר שמתוך המחלוקות האלה, לפחות ככה אני מבין את זה, אייל רואה את אחד הכוחות המחיים של התחום הזה, זאת אומרת, מילים אחרות זה דבר טוב. וכדי לסבך את העלילה עוד טיפה, יש לנו שתי דוברות, דוקטור מלי אייזנברג שתדבר איתנו על הוראת השואה, ולאחר מכן דוקטור ורה קפלן שתשים אותנו בקונטקסט קצת יותר רחב. אז אני מתכבד באמת להזמין דוקטור אייזנברג, היסטוריונית ואשת חינוך, מרצה באוניברסיטת בר אילן ובמכללות להוראה, מכהנת כמנהלת בית ספר גרוסמן במכון מסועה, המכון הבינלאומי ללימודי השואה, ומרכזת פורום מופת למכשירי מורים בהיסטוריה. ספרה בתוך מערבולת ימים, משה פרגר, היסטוריון שואה חרדי, בהוצאת יד ושם והוצאת בן גוריון, עתיד לראות אור בשבועות הקרובים. הרצאתה, תחת הכותרת, הוראת השואה בחברה רב תרבותית, בין היסטוריה לכינון זהות. תודה. זה מה שאתה פחות אוהב, וזה להקריא מהדף, אבל אני מצטערת, המעמד דורש את זה מבחינתי, ההתרגשות. שלום רב. בפתח דבריי ברצוני להודות למארגני הכנס על ההזמנה לקחת בו חלק. הייתה לי הזכות לארח את פרופסור נווה במספר מפגשים מרתקים עם סטודנטים. זו הייתה חוויה מיוחדת של דיאלוג מעורר השראה. מחקריו של פרופסור נווה משמשים אותי בעבודתי, הן באקדמיה והן בשדה, ותודה רבה לך על כך. בהרצאתי אבקש להתייחס למודל שמציע פרופסור נווה בנוגע לזיכרון השואה בחברה רב תרבותית, המודל שהוא קורא לו המודל הרב קומתי. במודל שפרסם נווה במאמרו שואה, צבא ואמונה כתשתית זהות מסתגרת של החינוך בישראל, ישנה קומת קרקע, זו קומה אוניברסלית ומעליה קומות נוספות. הקומה האוניברסלית עניינה, אני מצטטת, אנחנו כולנו ניצולי התקופה החשוכה הזאת. סוף ציטוט. לו היינו נוכחים בתקופה הזו, היינו נדונים להיות קורבן או מחולל, עומד מן הצד, משתף פעולה או מתנגד. כניצולי חמש הקטגוריות הללו מוטלת אלינו אחריות למנוע הישנות מקרה כזה אם חלילה התרחש, או לפחות לחתור להיות בצד המתנגדים לו במהלכו. הקומות העליונות במודל הן קומות הזיכרון, בהן מתקיימים דיונים בלקחים, משמעויות ופרשנויות פרטיקולריות. לדידו של נווה, אני מצטטת, כולנו בני אדם ולכן עלינו להיכנס לקומה הראשונה, אבל אנו בעלי זהויות פרטיקולריות רבות, ולכך נועדו הקומות העליונות על מגוון החדרים שבהן, סוף ציטוט. המודל של פרופסור נווה מבקש לחייב את העוסקים במלאכת הזיכרון להתחיל את ביקורם בקומת הקרקע, הקומה האוניברסלית. לטענתו, בישראל במסגרת טיפוח החינוך לתודעת שואה, נוטים לדלג על קומת הקרקע.
כך שבפועל התכנים הקיימים בחדר הישראלי, במקרה זה הפרטיקולרי, מעצימים ומשכפלים קורבנות, ציטוט, לצורך הצדקת קיומה של מדינת ישראל, מצב שגורם עוול למדינת ישראל, לאירוע ההיסטורי של השואה ולאופי החינוך שאנו שואפים אליו, שהוא חינוך מכיל, מקבל שונות, רב קולי ורב תרבותי, סוף ציטוט. בהרצאתי אבקש לבחון את המודל הזה, המודל הרב קומתי של פרופסור נווה, ולאתגר אותו ביחס לחברה החרדית. נקודת המוצא שלי אומרת כי הפער בהוראת ליבה משותפת לעיצוב הזיכרון אינו נובע רק מבחירת התכנים שיכללו בחומר הליבה, אלא הוא תשתיתי ונוגע קודם לכן בפער העמוק שבין תפיסת ההיסטוריה והזיכרון של שתי החברות, זו החרדית וזו החילונית. בניגוד לשיח המתקיים ברוב חלקי הציבור הישראלי, עכשיו גם כן דנו בו, לגבי המשקל שמיוחס לתרומתה של הוראת ההיסטוריה לגיבושו של הזיכרון הקולקטיבי, הרי שבחברה החרדית מתקיימת הבחנה ברורה בין מה שמוגדר זיכרון פעיל לבין לימודי ההיסטוריה. ביטוי לכך ניתן לראות בכתבת מערכת שהתפרסמה כבר מזמן בשנת 2000, אך עדיין רלוונטי, ביתד נאמן, היומון החרדי ליטאי. אני מצטטת: מוטיב הזיכרון בתורת היהדות איננו מזוהה עם לימוד ההיסטוריה, כמו שגם עצם זכור ימות עולם ביהדות איננו למען עצם הידיעה ההיסטורית בלבד. הזיכרון היהודי קשור בצורה אדוקה לחיי ההווה, ליום יום בחיי היהודי. אנחנו יהודים היום משום שאנחנו ממשיכים את חיי היהודי מאתמול. וכך בתערובת הזאת של זיכרון האתמול והשלשום, עם המסקנות הנובעות מהם בחיי המעשה, אנו מוסיפים בכל דור ודור עוד חוליה בשרשרת הארוכה של הקיום היהודי. אבל עם זיכרון בלבד, ולו גם מונצח במאות עמודי שיש, רשום באלפי ספרים ומפורט במצבות ובמוזיאונים, אלו לא מבטיחים מאומה. סוף ציטוט. משמע, הזיכרון היהודי הוא זיכרון דינמי, הנבנה בכל יום ובכל רגע, נדבך על נדבך, הוא ממשיך ונבנה ברגעים אלו ממש. משמעותו של הזיכרון אפוא במשמעות הפעילה שלו כחוויה בהווה ולא כפעולה הנוגעת לבירור עיוני של העבר. הרבנית אסתר פרבשטיין, ראש המרכז ללימודי השואה במכללה ירושלים וודאי האישה המשפיעה ביותר בתחום של הוראת השואה ועיצוב זיכרונה במגזר החרדי, מתייחסת לעיסוק בנושא השואה במגזר החרדי וקובעת, אני מצטטת, שיעורי שואה הם לא שיעורי היסטוריה. סוף ציטוט. מהו זיכרון? היא שואלת. זיכרון הוא משמעות. מהי הנצחה? היא שואלת, אם לא המשכיות. הרבנית פרבשטיין קובעת את תחושת השייכות והגאווה היהודית של, ציטוט, מי כעמך ישראל גם בדור הזה, סוף ציטוט, כמוטו מכונן. כלומר, הפריזמה החינוכית ערכית היא העומדת במרכז הוראת נושא השואה. את העיסוק בנושא השואה רואה רבנית פרבשטיין כמעשה של עדות. לדידה, ככל שאנו מתרחקים מאירועי השואה, מוטלת עלינו המחויבות להיות עדי העדים. זו מחויבות וגם זכות ערכית ומוסרית מהמעלה הראשונה. בהקשר זה אבקש לציין את מחקרו של פרופסור הפילוסוף בן פזי, המחזקים את דבריה של פרבשטיין. הוא מצביע על הפוטנציאל הגלום בקרב צוותי ההוראה והחינוך כמובילי תהליך חינוכי המתגלם בהוראת השואה, ולא כצינור להעברת מידע בנושא. הוא ממשיל תוך כך את המורים העוסקים בנושא השואה כעדים. בן פזי מצטט את שושנה פלמן בהקשר זה, הטוענת כי להעיד פירושו, ציטוט, לא רק לספר אלא גם להתחייב לאחרים, למסור את עצמך ואת סיפור העדות בידי אחרים, לקחת אחריות במעשה הדיבור על ההיסטוריה, או לפחות על הגרעין האמת של האירוע, על מה שבעצם הגדרתו, תקפותו והשלכותיו חורג מהאישי אל עבר הכללי. באופן זה הוראה כתהליך עדות מעוניינת לא רק במדע חדש, אלא בראש ובראשונה ביכולתם של הנמנים לשנות את עצמם לאורו של המידע החדש. סוף ציטוט. מסקנתו של בן פזי היא שהמורים הם העדים בפני התלמידים. אלא שהם, אותם מורים, לא מקבלים על עצמם את האחריות של להיות עד. ההתייחסות למורה כעד מטילה עליו אחריות להקנות לתלמידיו כלים של חקירה מוסרית, לא פחות מאשר יכולת חקירה היסטורית. לדידו, אני מצטטת, יש לעצור את ההשתלטות של שיעורי ההיסטוריה על נושא השואה. סוף ציטוט. התלמידים והתלמידות יודעים הרבה מאוד פרטים על מלחמת העולם השנייה והשואה, אך אין להם כלים מה זה אומר, לאן לקחת את זה הלאה. ובחזרה לרבנית פרבשטיין, מה משמעות הזיכרון? במאמר של פרבשטיין שנכתב לאחרונה לשבועון החרדי משפחה, היא מציינת כי
אני מצטטת. העמדת הערכים במרכז הלמידה היא מעטפת הולמת ומאוזנת של ידע ורגשות, הנה איפה הבסיס להוראת השואה. נרטיב זה מתמודד עם נרטיבים אחרים המתמודדים עם זיכרון השואה מתוך חדשה אחרת, מתוך חדשה של ערכיהם השונים ונאבקים אליהם בהנצחה, בחינוך, בתכני המסעות לפולין ועוד. בארץ חופכים בעיקר נרטיב ציוני ונרטיב אוניברסלי, היא טוענת. האחרון ביסודו עוקר את השואה מייחודה היהודי ומציג אותה כחלק מתופעות של ג'נוסייד. כן, זה הנרטיב הציוני, היא טוענת. ואת ערכי המוסר והחברה, כמו כבוד האדם והיחס לחלש, מציג בהמצאה של הומניזם תוך שהוא מתעלם משורשיהם בתורת ישראל. מאבק הנרטיבי מעצים את אחריותנו לזיכרון, שאם לא כן, הם יפלשו אל החלל הריק שנוצר, וזו סיבה נוספת לכך שעלינו לבסס את הנרטיב שהיא קוראת לו הנרטיב היהודי, בחינוך ובכל מסגרת אחרת, סוף ציטוט. כלומר, המחקר ההיסטורי אינו מלכתחילה, אלא בדיעבד צו השעה. יש כאן, אנו חיים בתקופה בה ישנו מאבק של נרטיבים, מאבק שעלול בכל רגע להכניע את הנרטיב היהודי כפי שהיא מכנה אותו. מהו הנרטיב היהודי על פי פרבשטיין? החשיבה החרדית דנה בשואה בהקשר של תולדות ישראל בין העמים. השואה מאשררת את זהותו הנבדלת של העם היהודי. אני מצטטת מתוך סרטון תדמית של, של המכללה ירושלים. כשאתם שומעים לימודי שואה, אתם בוודאי חושבים על הדרך הרגילה בלומדים שואה. שומעים את הסיפור הגרמני, האידיאולוגיה על הזוועות, אבל אנחנו לומדים שואה אחרת, קצת אחרת. אנחנו מתרכזים בסיפור היהודי של השואה. עם מה התמודדו? מה היו פניה של היהדות לפני השואה ומה היו פניה לאחר המבול? סוף ציטוט. את הציר המרכזי של ההוראה היא מגדירה כציר החיים של היהודי המאמין בשואה. היו ליהודים אלו קשיים רבים והתמודדויות הנגזרות בין היתר מהזהות היהודית דתית שלהם. שאלות של אמונה ושל קיום מצוות, של מנהיגות ושל משפחה. הפריזמה הזאת לדעת פרבשטיין היא מרתקת, חווייתית, יוצרת אמפתיה, והיא, אני מצטטת, הסיפור האמיתי של השואה. סוף ציטוט. ביטוי להיבט היהודי שבהוראת ההיסטוריה ניתן לראות בבירור בתוכנית הלימודים לתלמידי חטיבות ביניים בחינוך החרדי. שם נכתב במפורש. אני מצטטת, עניינם של שיעורי ההיסטוריה בבתי הספר שהתוכנית מיועדת להם הוא חשוב, משמעותי ועוסק בעקרונות השקפתיים מהותיים. הלימוד של סדר מאורעות היסטוריים והעיון בקורות ימיהם של אבותינו תוך כדי הכרת מורשתם הרוחנית מבארים את נס הקיום של עם ישראל בין האומות, את עובדת היותו נצחי מיוחד, עקרונות ההשגחה הפרטית, העברת המסורת ושמירתה הם התוכן היצוק בין האבנים. תפיסה זו היא מטרת על בלימוד היסטוריה, אני עדיין מצטטת, היא מטרת על בהיסטוריה היהודית וזה תולדות ישראל, סוף ציטוט. בהמשך מובאת גם מטרת לימוד תולדות העמים, זאת אומרת מה ההקשר של תולדות העמים, מה שתרצו היסטוריה כללית בהקשר הזה שלהם, היא נועדה, אני מצטטת, לסייע להבין את הרקע והגורמים להתרחשויות בעם ישראל, תוך כדי בחינת הקשר ביניהם והדגשת ייחוד דרכו והתפתחותו של עם ישראל, סוף ציטוט. ואכן, מחקר שהוזמן על ידי מכון ון ליר בתשס"ו, ערך ניתוח השוואתי בין תוכניות לימודים וספרי לימוד במגזרים שונים, כולל המגזר החרדי. המחקר בחן את המטרות והערכים המוצרים בתוכניות לימודים, ובאופן שבו הם באים לידי ביטוי, בספרי לימוד היסטוריה לכיתות ו' עד ט', במסקנותיו לגבי ספר במגזר החרדי, ספרי הלימוד, ציין המחקר בין היתר את מרכזיותו של העם היהודי בהיסטוריה העולמית, ואת תפיסת ההיסטוריה השלטת בספרים כמכוונת בידי האל. סוף ציטוט. יסוד חשוב נוסף בתפיסת הוראת ההיסטוריה בחינוך החרדי היא איפה הוראת היסטוריה כאני מצטטת פותחת מסילות להכרת פועלו של הבורא יתברך בעולם היצירה והעשייה. סוף ציטוט, כך ממש בתוכנית הלימודים. בניגוד למחקר ההיסטורי יתר אחר הכוחות הפועלים על בני אדם וחברות במושגים של סיבות ותוצאות גורמים ותהליכים ומושגים ארציים, ההיסטוריוגרפיה החרדית מתנהלת במישור מטה היסטורי. המאורעות ההיסטוריים נוצרים על ידי התבנית הגדולה המעצבת את קורות האדם ומודרכת על ידי ההשגחה האלוהית. תפיסה זו שהיא גם קביעה אפריורית עומדת בניגוד מוחלט להנחת הבסיס בהוראת ההיסטוריה בחינוך הממלכתי. הנחה עליה מושתת גם הבסיס האוניברסלי שהעמיד נווה בקומת הכניסה במודל הרב קומתי. השואה, ציטוט של נווה, כאירוע אנושי ולא תוכנית אלוקית, סוף ציטוט. לדידו של נווה, הכרה אוניברסלית כזו ויצירת שיח דיאלוגי ופתוח לפרשנות בין אנשים וקבוצות שונות, תהפוך את העיסוק בשואה לאירוע שנתפס כתמרור אזהרה, אירוע שמחייב רגישות ואחריות אנושית, כדי שיהיה ניתן להקדים ולזהות ניצנים לחזרתו, ולגדוע אותם בעודם באיבו. אני כבר מסיימת. ציינתי את החסמים ליישומו של מודל רב-קומתי, שיכלול גם את החברה החרדית.
אך אבקש לסייג את דבריי ולומר כי קיים פער מה בין הצהרת הכוונות לבין המעשה. בשנים האחרונות אנו עדים לאקדמיזציה גוברת בחלקים מסוימים של החברה החרדית, גם אם זה בדיעבד ולא מלכתחילה. במאמר שהזכרתי קודם לכן, הרבנית פרבשן כותבת כי השואה נוכחת בחיינו, בשמות ילדינו, בבתי הכנסת, בשמות הקהילות ועוד. אלא שנוכחות זו אינה תחליף לידע מסודר ואמין וליכולת להתמודד עם מסרים מעמיקים של הנושא ולהפנימם. לימוד מובנה אינו תנאי להעברה בין דורית של זיכרון השואה כאירוע היסטורי מכונן, רב משמעות ולא רק כסיפור. גישה זו של לימוד מובנה, אף אם חלקי, מתרחשת בשנים האחרונות בחלק ממוסדות בית יעקב וגם בתוכנית חינוכית מבית מדרשו של גנזך קידוש השם, שפרבשטיין משמשת בו יועצת מדעית. במאמר משנת 1998 שכותרתו ציונות זו לא רק לאומיות, התבטא פרופסור דן מיכמן כנגד הפיצול בהוראת ההיסטוריה בין הממלכתי לממלכתי דתי, וטען כי פיצול זה הוא מהגורמים היותר חשובים להיעדר בסיס משותף של הכרת סוגיות יסוד חשובות לכלל החברה. באמצעות בנייה נבונה של תוכנית לימודים אפשר היה לדעתו לתת מענה לדרישת הבסיס המשותף הכלל ישראלי, וגם לאפשרות העמקה וההדגשה של היבטים ספציפיים מגזריים. הוא הציע לבנות תוכנית לימודים בעלת ליבה משותפת ותוספות מודולריות. באשר להנחיה בממלכתי דתי שיש להציג בספרי הלימוד כי יד השם בהיסטוריה, מעצבי תוכנית הלימודים פירשו את ההנחיה ששדה ההתרחשות ההיסטורית הוא שדה הפעולה של הקדוש ברוך הוא, והדבר מחייב בדיקה של ההיסטוריה. אך הבדיקה הזאת תיעשה בכלים אנושיים אופטימליים שניתנו לאדם על ידי הקדוש ברוך הוא, שהם הכלים התבוניים. לפי תביזה זו הוא טוען אין ניגוד הכרחי בין גישה אמונית לגישה תבונית. לסיום. בספרו עבר בסערה מתלבט נווה באתגר של הוראת ההיסטוריה בחברה רב תרבותית, בין ההכרה בשונות מגזרית והצורך להתאים היסטוריות רלוונטיות השונות לכל מגזר, לבין הצורך להבנות ללומדים באמצעות לימודי העבר תחושה של שותפות גורל. המודל הרב קומתי שהציע לזיכרון השואה בחברה רב תרבותית מהווה ניסיון לגשר על הפער בין שני הצרכים, ואולם יישומו בכל הנוגע לחברה החרדית עודנו מוטל בספק. תודה רבה. אלי, תודה רבה על הדברים האלה. אולי מאחד הדברים שלפחות אולי הקושי או האתגר שבהם זה הניחוס שהוא מאוד מאוד שלנו, נעבור לפרספקטיבה יותר רחבה, הרבה יותר רחבה, ונשים רגע את הדברים פרספקטיבה בינלאומית, גלובלית, דברים שגם עוברים כחוד השני במחקרים ובעבודה של אייל. ואני מאוד מתכבד להזמין את דוקטור ורה קפלן, מרצה בכירה בחוג להיסטוריה באוניברסיטת תל אביב. פרסומיה הרבים עוסקים בהיסטוריה חברתית ותרבותית ובהיסטוריה של החינוך ברוסיה. ספרה Historians and Historical Societies in Public Life of Imperial Russia ראה אור ב-2017 בהוצאת האוניברסיטה של אינדיאנה, ומחקרה הנוכחי תחת הכותרת Weathering the Revolution בוחן כיצד היסטוריונים הגיבו לאירועים ולתמורות משמעותיים בזמנם. וורה תדבר איתנו על איך לומדים היסטוריה במקומות אחרים, המקרה של רוסיה. תודה. זה כבוד גדול להיות דוברת אחרונה ביום עיון כל כך מרתק וכל כך משמעותי, ובדקות שנשארו לי אני אתייחס לפן בינלאומי והייתי אומרת אפילו אוניברסלי בעבודה של אייל, כי מחבר ספר לימוד מהפכני וכחקר של הוראת היסטוריה בזמננו, במילים אחרות, בתקופה של משברים. אני זוכרת איך בסוף שנות ה-90 אני קראתי את הרעיון עם אייל בהרלד טריביון, ששם הוא סיפר על ספר לימוד החדש שלו. ורבים, אני חושבת, מכירים את הרעיון הזה, כי ממנה התחילה סערה הגדלה סביב ספר לימוד, ואני התעניינתי במיוחד מכיוון שבדיוק בימים האלה אני וקולגות שלי במכון לחקר רוסיה התחלנו פרויקט מחקר שמטרה שלו הייתה לעקוב אחרי שינויים בהוראת היסטוריה ברוסיה, אחרי התפרקותה של ברית המועצות ומעבר של רוסיה מתקופה הסובייטית שהייתה מזוהה עם עתיד הקומוניסטי שאליו מדינה הייתה צריכה לשאוף, ומעבר לתקופה שבעצם לא הבטיחה שום עתיד ואף אחד לא ידע לאן יהיו הפניה של רוסיה. ואני ראיתי שממש בימים האלה הייתה צריכה להתקיים הרצאה של אייל בבית הספר לחינוך והחלטתי ללכת. אבל אני לא הצלחתי להקשיב להרצאה שלו עד הסוף, ובעצם אף אחד לא הצליח, מכיוון שאחרי שאייל אמר משפט קסם, כולנו גרים בכפר גלובלי אחד,
התחילה סערה, ובעצם כל הרצאה שלו, כל דיבור שלו בתקופה הזאת היה גרם בסופו של דבר לסערה מאוד מאוד עצומה, ואני הצלחתי להקשיב להרצאה הזאת עד הסוף כעבור כמה שנים, כאשר בשנת 2003 אנחנו נסענו ביחד למוסקבה לסדנה שארגן איגוד בינלאומי יורוקליו, שהוא פעל ופעל תחת החסות של איחוד אירופי, ומטרה של הסדנה הזאת הייתה הכנה לכתיבת ספר לימוד היסטוריה ניסיוני. והרצאה של אייל בקהל הרוסי, ששם היו נוכחים אנשי אקדמיה ומרים ומרות מכל רחבי של רוסיה, זכתה יותר מהתעניינות. זאת בעצם הייתה שם התרגשות רבה. ומשאלות שנשאלו אחרי ההרצאה בעצם התפתחו שיחות שנמשכו, אני חושבת, כל הימים של סדנה, והיינו שם שלושה ימים ברציפות. וזה קרה לא רק מכיוון שההרצאה הייתה מרתקת, אלא מכיוון שאייל נגע בכמה דילמות שבעצם גם מורים והיסטוריונים של רוסיה היו אמורים להתמודד בתחילת שנות האלפיים. וקודם כל, הדילמה הראשונה הייתה שרוסיה, אחרי שהיא קמה כמדינה עצמאית מחרבות של ברית המועצות, הייתה זקוקה לנרטיב לאומי. אבל הנרטיב הלאומי הזה היה עלול להתנגש עם נרטיבים של מיעוטים של רוסיה, והיו לזה כמה דוגמאות מובהקות כבר בשטח. למשל, ההיסטוריה הלאומית של רוסיה, הנרטיב הלאומי, הוא מתבסס על כמה אירועים של ימי הביניים, שזאת בעצם ניצחונות הגדולות של רוסיה במאבק נגד טטרים. אבל בדיוק הימים האלה היו מסמלים הטרגדיות הגדולות בתולדות של העם הטטרי, שזאת קבוצת מיעוט, לא קבוצת מיעוט, זאת קבוצת אוכלוסייה השנייה בגדלה אחרי רוסים ברוסיה של ימינו. הדילמה השנייה הייתה עוד יותר מורכבת. תקופת התפרקות של ברית המועצות בעצם הייתה קשורה גם עם תקופה של סיום של תקופה סוציאליסטית בתולדות רוסיה המודרנית. והניסיון הזה לצאת מהמעגל הסוציאליסטי שהוא נכשל, הניסיון הזה היה קשור עם התרסקות של המסגרת הקונספטואלית המרקסיסטית שהייתה נותנת פורמט לכל הוראת היסטוריה ברוסיה. במילים הפשוטות, השפה הקונספטואלית שבעזרתה סיפרו היסטוריה של עבר, פשוט הייתה כבר לא רלוונטית. והיה צורך לספר על העבר הרוסי בלי להשתמש במושגים כמו מלחמת המעמדות או סוציאליזם או קפיטליזם, פשוט למצוא שפה אחרת. זה למעשה גרם למשבר גדול גם במחקר היסטוריה, אבל בהוראת היסטוריה זה היה עוד יותר משמעותי, כי היה בלתי אפשרי פשוט להפסיק ללמד היסטוריה. אבל אכן בשנת 1988 ביטלו בחינות בגרות בהיסטוריה, עם הסבר פשוט שכבר אי אפשר לעשות בחינות על בסיס תוכנית לימוד שהיא כולה הפכה ללא רלוונטית. ובחיפוש אחרי שפה חדשה מצאו מושג ציוויליזציה, שהוא בעצם היה תופס המקום המרכזי בסיפור היסטורי, והיו לזה השלכות רבות, אבל הבעיה הייתה שעכשיו ברגע שהסוציאליזם הפך מאיזושהי ציפייה לעתיד, ממשהו שהוא נמצא באופק הציפיות, ועובר לתחום של ניסיון ולמעשה נזרק לתחום הזה באופן כמעט מיידי, זה או סימן או גרם או היה אמור לגרום לשינוי של תפיסת הזמן. הזמן הליניארי של הנרטיב המרקסיסטי כבר לא היה יכול להתקיים ברגע שסוציאליזם הוא היה אתמול וצריך להשתחרר ממנה. וזאת בעצם הייתה בעיה מאוד מאוד משמעותית. והדבר השלישי, שפורמט ותפקיד של ספר לימוד של היסטוריה השתנה. באופן עקרוני לא משנה כתוב או לא כתוב של שם של מחבר של ספר לימוד על הכריכה, ספר הלימוד הוא דבר אנונימי, במובן הזה שהוא מציג איזשהו קונסנסוס חברתי ומעביר איזשהו נרטיב שקיימת לגביו הסכמה. אבל ברוסיה של שנות ה-90
בעקבות שינויים פוליטיים, בעקבות רפורמות במערכת החינוך, ועוד יותר חשוב, בעקבות הפרטה של שוק הפרסום, היה אפשר לפרסם ספרי לימוד רבים, שכל אחד מהם היה מציג איזושהי גרסה של הנרטיב ההיסטורי משלו. ולמעשה ספרי לימוד היסטוריה שינו את התפקיד שלהם, ובמקום להציג איזשהו נרטיב שהאקדמיה ופוליטיקאים ומשרד החינוך הסכימו לגבי זה, הם הפכו לבימה ששם היה אפשר להציג בפעם הראשונה גישות היסטוריוגרפיות חדשות, שפות מחקר חדשות, וגם היה אפשר בעצם לפתח גישות מחקריות שעוד לא היה זמן באמת לפתח אותם במונוגרפיה המחקרית או בספר שכתבים אותו 3 או 4 שנים, המודל היה אפשר גם להציג בספר לימוד, וזה מה שקרה. ובין מחברים של ספרי לימוד של שנות ה-90 היו אנשים שאחר כך הפכו להיסטוריונים מאוד ידועים, שהם בעצם יש להם מקום נכבד באקדמיה ברוסיה. וכתוצאה מזה, התופעה של כל ספר לימוד חדש הפכה לאיזשהו אירוע ציבורי. והחל משנות ה-90 ופחות או יותר עד שנת 2003 שהגענו לרוסיה, כשספר לימוד להיסטוריה היה יוצא לאור, אז היה עולה דיון במדיה, באמצעי תקשורת, וזה לא היה דיון סגור לאנשי מקצוע. דנו בזה באופן פומבי, במסכי הטלוויזיה, וזה היה מאוד משמעותי. ובתקופה הזאת גם שינויים בהוראת ההיסטוריה התרחשו ככה שלפני שמשרד החינוך היה מפרסם איזושהי תוכנית לימודים חדשה, לפני שמשרד החינוך קבע תוכנית לימודים חדשה, טיוטה הייתה מתפרסמת בעיתונות, כולל 2 עיתונים גדולים של מורים, שזאת עיתון המורה וראשון בספטמבר, שזאת בעצם לעיתונים האלה הייתה תפוצה מאוד רחבה. כל מורה קרא זו או אחר, ודיון היה מאוד אינטנסיבי ומאוד משמעותי, ולחברה ולקהל המקצועי הייתה השפעה רבה על תוכניות של לימודי היסטוריה. אבל מצב התחיל להשתנות פחות או יותר בזמן שאנחנו היינו שם, כי יותר ויותר היה ניכר שמדינה רצה להחזיר את ההגמוניה שלה לתחום של פרסום ספרי לימוד, והיה מאוד ניכר שיותר ויותר מקשיבים לכל אחד, וזה קול של נשיא המדינה ולדימיר פוטין, שהוא מצא המון הזדמנויות לדבר על היסטוריה ועל הוראת היסטוריה, ואת הגישה שלו ממש לפני כמה ימים הוא הגדיר כשמרנות בריאה, זאת אומרת שמרנות מאוד כוחנית. ולמעשה ספר לימוד מול העיניים של קהל הנדהם, שכבר היה רגיל לחופש מסוים, שוב הפך להיות אנונימי, שוב הפך להיות למשהו שמייצג את קונסנסוס, אבל עדיין היו מספר ספרי לימוד לכל קורס, ואם ספרי לימוד שהיו מאושרים ומסובסדים על ידי משרד החינוך התחילו לשנות את האופי, עדיין הייתה אפשרות לפרסם ספרי לימוד אלטרנטיביים, שמדינה לא מסבסדת, אבל גם לא אוסרת על פרסום שלהם. ובדיוק לצורך כך התכנסה הסדנה שאנחנו השתתפנו, ובעצם מי שיזם את זה היה ארגון של מורים ומורות להיסטוריה עצמאית, שהוא קיבל תמיכה של יורוקליו. וספר הלימוד שדיברנו עליו במצב הזה, הוא יצא בשנת 2005, אני הבאתי אותו. זה ספר הלימוד שהוא נקרא פסיפס תרבויות, והוא נכתב מפרספקטיבה רב תרבותית מובהקת. אנחנו, את הפרויקט שלנו לגבי שינויים בהוראת היסטוריה, ברוסיה סיימנו בשנת 2010, ומה שהיה אמור להתפרסם יצא לאור, אבל אני המשכתי להתכתב עם קולגות שלנו ברוסיה, ובשלב מסוים בשנת 2015, ברגע ששאלתי מה המצב שלהם, המרצה באוניברסיטת מוסקבה שהוא היה מעורב בתהליך הזה כתב, אנחנו בסדר, אבל משנת 2014 אנחנו גרים במדינה אחרת.
2014 זה שנת של סיפוח קרים, אירוע שכולם כבר שכחו עליו אחרי מלחמות באוקראינה ובסוריה, ובאמת דיון סביב ספרי לימוד בהיסטוריה ברוסיה עכשווית כבר לא רלוונטי, מכיוון שהתוכן נכתב מלמעלה, ומכיוון שכל התכנית זה עכשיו בידיים של ממשל יותר מאשר משרד החינוך, אבל ספרים שיצאו לאור בשנות ה-90, כולל ספר הזה, הם עדיין נמצאים בספריות. ומורים שהשתתפו בסדנה הזאת וסדנה אחרת, הם עדיין מלמדים והם אנשים צעירים. ובמסורת הפדגוגית הרוסית, למורה להיסטוריה יש סוכנות מאוד חזקה. הוא נציג של האינטליגנציה הרוסית, והוא בעצם הסמל שלה, וככה נמשך ממאה ה-19, המצב לא השתנה, לא בתקופה הסובייטית, לא בתקופה הפוסט-סובייטית. וזאת בעצם התקווה הגדולה, ואחרי ההרצאות פה, אני מבינה שבזה רוסיה וישראל בעצם נמצאים במקום אחד. התקווה והכוח הם בידיים של מורה להיסטוריה. תודה רבה. ורה, תודה רבה. נשארנו ממש דקות ספורות, אז אני אגיד משהו קטן, ואני בכל זאת אשמח לשמוע משפט, לצערי לא יותר מכל אחד מהפנליסטים והפנליסטיות שלנו, ושיחות עם הקהל כנראה יצטרכו לחכות לדרך החוצה. בשנים האחרונות היה לומד בראשו של המכון הישראלי לחינוך היסטורי, שהוא היה ממקימיו בסמינר הקיבוצים, ואחד הדברים שמונחים ביסודו של המכון הזה זה הקריאה להביא יחד תמיד מסביב לכל שולחן דיונים, בלא משנה מה תהיה השאלה בנוגע לחינוך ההיסטורי, כמה שיותר בעלי עניין, אנשים שאולי המשותף היחיד להם זה הרצון שיהיה חינוך היסטורי טוב יותר בארץ, ולפעמים המשותף הזה שם זה נגמר. ובמידה רבה אני חושב שהפאנל שלנו, גם אם הוא לא היה ממצה ותמיד אפשר להביא עוד ועוד נקודות מבט, מדגים עד כמה השיח הזה יכול להיות מורכב, עד כמה השיח הזה יכול להיות מחלוקתי, כי בעוד שבעלי העניין השונים באמת מחויבים לחינוך היסטורי טוב יותר, הכלים שונים, המטרות האחרות אולי שונות, המגבלות שונות, הדברים שצריך להתחשב בהם. אני רוצה לשאול ממש שאלה משותפת לכולכם ולכולכן, מסביב לאותו שולחן, איך אנחנו מורים ומורות, רכזי מקצוע, מעצבי ומעצבות מדיניות, אקדמיים, מכשירי מורים, פרחי הוראה, יושבים יחד מסביב לשולחן, איך אנחנו מקדמים ביחד חינוך היסטורי טוב יותר בארץ? בבקשה. שתי דקות. אורנה. שלא. שהוא למד ואת הקשר שלו למחקרים ויוצר את הקשר. המורה הוא המפתח ולכן ההכשרה שלו בשלב, ההכשרה שלו להיות מורה היא קריטית כאן, בין אם זה לתת לו עולם רחב, עולם, ידע עולם רחב, וכמובן כל מה שקשור בנושא של מיומנויות שהוא שולט בהן ואחר כך הוא מעביר אותה, לא כמו אותה סטודנטית שאומרה לי סטודנטית, אתה מצפה? אם אני לא אדקלם להם את החומר, איך הם ידעו? ואני במקום מתייבשת. אז באמת להכין אותם, ואחר כך למידה לאורך כל שנות השנים שלו, השנים המקצועיות שלו בוודאי, לטעמי מורה שנכנס לכיתה ומלמד ילדים ללמוד, חייב ללמוד בעצמו כל הזמן. מורה שמפסיק ללמוד לא יכול לבוא ולהעיד את ההשכלה ואת הסקרנות על התלמידים שלו. מורה שאיבד את זה, הוא לא יכול כבר להיות מורה טוב. אז החלק של ההכשרה לאורך כל הדרך, זה החלק שלנו, כל ההשתלמויות שאנחנו עושים וכו'. החלק
של להכין אותו כמו שצריך להיות, זה החלק של מכשירי המורים. ובסופו של דבר, באמת להרים על כפיים את המורים, כמו שאת אמרת, שיהיה להם את הכוח, שיהיה להם את האמונה ביכולת המקצועית שלהם. תודה. מלי, את רצית גם להגיד כן. תודה. נמשיך. עדי, בבקשה. אני אמשיך לקחת את זה ואומר שהתחלתי גם לדברים שלי להגיד שאני באמת חושבת שהבסיס הוא ההשקעה במורות ומורים לאורך כל שנות הקריירה שלהם. אני זוכרת את עצמי בתור סטודנטית ברגע שאני עוזבת את כשעזבתי את האוניברסיטה, את המחשבה הזאת, כמעט בהלה של מה אני אעשה בלי זה? איך אני אחיה בלי האקדמיה? זאת אומרת, איך אני אחיה בלי זה? איך אני אחיה בלי הסוץ הזה שיש פה ובלי היכולת הזאת לקום בבוקר ולברוא מחדש כל פעם את הסקרנות הזאת, את שאלת השאלות הזאת ואת הערעור על המובן מאליו. ואת הדבר הזה אני באמת חושבת שצריך לברוא מחדש. אני חושבת שיש כל מיני דברים טובים שכן נעשים בשנים האחרונות, כמו למשל מהאקדמיה של המורים באקדמיה כאן, ממש באוניברסיטת תל אביב שנעשים, וגם לא לפחד מלהכניס את התכנים האקדמיים לתוך כיתת הלימוד. זה משהו שאני מדברת עליו כבר הרבה מאוד זמן, ולא להירתע מזה, כי זה חלק מחינוך היסטורי, זה חלק מחינוך חשיבה. תודה. אין לי הרבה מה להוסיף, כל מה שקשור למערכת החינוך, שלוש הדברות לפניי אמרו את זה טוב יותר. אני רק אומר מהזווית שלנו, כאן באוניברסיטה, באקדמיה בכלל, כן, חברי הגילדה של ההיסטוריונים, אני חושב שמה שמטריד אותנו זה משבר מדעי הרוח, שהוא בעיה, נשל בעיה לא רק ישראלית, זה נחמה קטנה מאוד. ואני חושב שאחד הפתרונות זה המגמה שאייל מוביל. זאת אומרת, למסד את הקשר עם מערכת החינוך, להביא לכאן, לאוניברסיטה, והיו מחשבות על העניין הזה, תלמידים מי"א, י"ב, כן, לחשוף אותם למגמות בהיסטוריוגרפיה, לוויכוחים, ובעיקר לתשוקה שלנו למה שאנחנו עושים. ויש באמת, יש פה נבחרת מצוינת, שאם היא תפסיק לעסוק רק כל היום, הקידום שלה, ולמה לפרסם, ועוד לפרסם, זאת אומרת, זה בסדר גמור, אבל להסתכל גם החוצה, אנחנו נרפא את עצמנו כאן פנימה. תודה רבה. ורה, בבקשה, מילה אחרונה. ספר הלימוד ואת דיון ספר של היד לבד, ועוד מאוד תרם בכלל, התעניינות של חברה ומה שקורה.
ורה, תודה. ועם הדברים האלה, אני חושב שאנחנו נסיים. יצא איכשהו שאני מסיים את האירוע הנורא מרגש הזה, אבל החלק שלי היה נורא נורא קטן, אז התודות לכל המארגנים. אני רק ממש שמח להיות כאן בין כל אלו שנפלה הזכות והפריבילגיה לעבוד עם אייל, להיות תלמיד שלו, לעבוד איתו וכן הלאה וכן הלאה. ואני חושב שאני ככה מסיים את הדברים האחרונים שנאמרו כאן על ידי הדוברים והדוברות של הפאנל שלנו. לא סתם יש כאן מאנשי תקשורת ועד מורים ומורות וכאמור מעצבי מדיניות ואקדמיים וכן הלאה וכן הלאה. אייל, אני חושב שזה אחד הדברים הגדולים שאתה עושה, זה את השותפות הזאת שיוצרת באמת מקצוע חי עם הרבה הרבה עתיד. אז המון המון תודה לך, אני חושב בשם כולנו, ולכם, שיהיה ערב טוב ותודה.